שלוש עובדות שכל ישראלי צריך להכיר על הסיפור של כולנו. לא היה קל בעיירות הפיתוח, אבל ההורים שלנו הקימו בסדרות בית מלא באהבה ומוזיקה. הייתה לי שם ילדות קסומה. עיירות הפיתוח הן ליבה של הציונות, והתושבים שבהן מגינים עד היום בגופם ובנפשם על גבולות המדינה. אני לא יכול לדמיין את ישראל בלי עיירות הפיתוח. בסמוך להקמת המדינה, חיינו היפים במצרים הפכו לסיוט. שוטרים פרצו לביתנו, עצרו את דודי באשמת ציונות, רכושנו הרב הולאם וגורשנו ממצרים. כ-25 אלף יהודים גורשו והפכו לפליטים בין לילה. במשהד שבאיראן הסתירה קהילה שלמה את יהדותה במשך 120 שנה. הבנות היו מאורסות מיום לידתן כדי למנוע נישואים למוסלמים, ואת הבנים מלו בחשאי. למרות הקושי הנורא, הצליחה הקהילה לשמור על יהדותה. עם אחד, זה כל הסיפור. משלימים את הפרקים החסרים בסיפור של כולנו. משרד החינוך מיישם את מסקנות ועדת ביטון.